על רקע התקיפה הקימית של אסד בעיר דומה ורציחת מאות מבני עמו, במערכת הפוליטית קוראים למשרד הביטחון ולעומד בראשו השר אביגדור ליברמן להחזיר את ייצור מסכות האבח, פס שהורדם בשנת 2013 בהוראת משרד הביטחון ובהמלצת צה"ל וקהילת המודיעין. אסד כבר עשה שימוש בנשק כי אם היא אומנם התפרק מנשקו, נענש על ידי האמריקאים בהתקפה, אולם המתקפה האחרונה מעלה את החשש כי לא רק שלצורר יש ביד יכולות לפגוע בישראל במתקפה לא קונבנציונלית, אלא שיש חשש גם כי המורדים מחזיקים ביכולות, אולי אף יכולות מינוריות, אבל יכולת כזו שקיימת ומסכנת את ביטחון המדינה. סוריה שקרה כמובן, היא לא העלימה את כל הנשק הכימי שלה, היא השאירה לעצמה קצת. אבל למה ישראל נפלה בפח הזה? זאת השאלה. למה ישראל ויתרה מרצונה על הגנת העורף, על חלוקת ערכות מגן, על האמצעי האישי שהיה חשוב כל כך ונתן ביטחון לישראלים? ההתקפות האחרונות של צבא סוריה על המורדים בדומה ובמקומות אחרים, כולל שימוש בגז, ייתכן סרין, הן בוודאי גם אכזריות וגם מסוכנות. והן מעידות כאלף עדים על כך שאומנם סוריה העבירה את רוב מאגרי הגז שלה לרוסיה, אבל כנראה שיש לה שיריים לא מבוטלים, ובהחלט צריך להדיג. וייתכן גם שהם מייצרים ייצור נוסף. במכתב ששיגר חבר הכנסת חיליק בר לשר הביטחון ליברמן הוא כותב, בחודש האחרון פורסמו בתקשורת דיווחים רבים על כך שנשיא סוריה בשאר אסד השתמש פעם נוספת בנשק כימי כלפי בני עמו. במקביל לחקירה שמקיימת ארצות הברית הגורסת כי צבא סוריה אף פיתח נשק כימי מסוג חדש, שככל הנראה גם ארגון המדינה האסלאמית שם את ידו על מאגרי הנשק הכימי, חבר הכנסת בר קורא למשרד הביטחון לספק תשובות באשר למלאים ולכושר ההצטיידות בדגש על מסכות לילדים ונוער. שמענו על ההפצצות של אסד בנשק כימי, אנחנו יודעים על נוכחות איראנית בסוריה, אנחנו גם יודעים על בקשה של אסד מצפון קוריאה שיסייע לו בפיתוח נשק קונבנציונלי, ומה שאנחנו יותר יודעים זה שיש מחסור אדיר במסכות אבח בצפון, ואני מדבר על זה שאני יודע את זה, כולל משפחתי ואחרים, תושבים רבים שמודאגים כי אין להם מסכות אבח. האם היום נזקקים לצעדים כאלה או אחרים מול אפשרות שיופעלו אמצעים עם גז כנגדנו? כן, צריך גם בעניין הזה לבדוק ולהכין. מי שמאיים צריך לקחת בחשבון שהוא גם יכול לעמוד בשני עובדה שהוא צריך לממש את האיום. בישראל אין הרבה מפעלים לייצור מסכות אבח וערכות לכל הגילאים. אחד המפעלים המרכזיים נמצא באזור התעשייה ברקן בשומרון. לאחר החלטת מערכת הביטחון בשנת 2013 להפסיק את הייצור, הורה ראש הממשלה נתניהו להשאיר פס ייצור מינורי לצורך שימור בלבד. המשמעות כיום היא שכל מי שנולד בחמש השנים האחרונות לא ייצרו עבורו ערכת מגן. עכשיו, כשברור שסוריה משמרת את היכולת הכימית שלה, גם אם היא מצומצמת, ישראל חייבת לצייד את האוכלוסייה בערכות מגן, היא חייבת לתת לכל ישראלי וישראלית את ההגנה האישית שלו. זה המעט שאנחנו יכולים לתת לעורף כדי ליצור את אותו חוסן לאומי שהוא כל כך חשוב. גורם ביטחוני אומר היום לערוץ 20 כי גם היום אין שינוי בערכת המצב וקהילת המודיעין בישראל עדיין עומדת מאחורי ההמלצה לא לצייד בערכות מגן. המפעל שמייצר בעיקר מסכות למבוגרים יודע לחזור לכשירות ייצור מלאה, אולם אם מתפתח איום ממשי הדבר ידרוש זמן התארגנות. האם אסד יכול לאיים שוב על יישוב ישראלי באיום כימי? לפי צה"ל התשובה היא לא. לפי התמונות שראינו בימים האחרונים בדומה, יש בהחלט מקום להיערכות מחודשת.